כן, הנה פה באמצע. ערב טוב רב. שאלה שלי נושא של שבת, שהייתה תקופה ארוכה מאוד של קרוב לשמונה שנים שאני הייתי תלמיד ישיבה והייתי כמובן שומר שבת, והייתי פשוט חרדי, והחלטתי שמן הדרך שלי הנוכחית אז, שאני לא טוב לי עם ככה, עם כל הדרך הזאת של שמירת שבת והכל, וכיום שאני חילוני ומחלל שבת ועושה כל מה שאפשר לעשות בשבת, פשוט זו הדרך וטוב לי ככה. טוב עם הנשמה שלי ככה, אני מרגיש אמיתי עם עצמי ככה. מתי שאתה לא שומר שבת? כן. מה אמיתי בזה? מרגיש טוב עם עצמי, קודם כל. מה טוב? שלם עם עצמי. שלם. אתה יודע, אם אני לא אצטרך לעבוד בכלל, אני עוד יותר שלם מה שאני עכשיו. אם אני לא אצטרך הרבה דברים, אני עוד יותר שלם. אם אני אשיל מעליי כל חיוב, אני יותר שלם. אתה יודע מה אני אשלם? בבהמיות שלי. למה? כי מי שנמצא במסגרת בהמית, הוא לא חייב בכלום. אדם שמנתק את המוסרות שלו, את המוסר, את המצפון, את הכרת הטוב שלו למי שהוא חייב לו, זה מהלך בהמי, לא אנושי. אנושיות מחייבת שאתה חייב למי שנותן לך, ומי שנותן לך חיים ובריאות ואושר והכל, מחייב אותך לשמור את השבת. אם לא, אתה כופר בו, אתה כופר במי שמטיב לך. אבל הבעיה שלי זה רק שבת, זה לא אומר שאני עזבתי הכל, רק השבת. הבנתי, ואתה עוד בוחרי, נכון? נכון? כן. בבוחרה היפה, בערי שטופת השמש, שם היו יהודים חשובים ויקרים, ואני בטוח שאתה ממשפחה מכובדת, ויש צער גם למשפחה שלך, אני בטוח, במהלך הזה שאתה נמצא בו. ואם נשאר לך רק שבת, תנוח בשאר ימות החול. שבת תשמור, היא שומרת עליך יותר מה שאתה שומר עליה. לא השבת צריכה אותך, אתה צריך אותה. אבל אם לא הייתי מרגיש עם זה קושי, לא סתם הייתי עוזב אותה. אפילו אם זה קשה, אז מה יש? יש הרבה דברים בחיים קשה. לעבוד זה קשה, לקום בבוקר זה קשה, בגשם לקום זה קשה. קשה מאוד, מה לעשות? יש הרבה דברים קשים בחיים. לפרנס משפחה זה קשה. לשלם לילדים בבתי ספר, במוסדות חינוך זה קשה. לשלם מיסים זה קשה, הרבה דברים קשה. מה לעשות? יש חובות. אבל זה מסוג החובות הנעימים, שאתה נח ואוכל ושותה ושר, ומה קשה בזה? אלא יצר הרע מבקש ממך, תפרוק עול, זה הכל. תעשה מה שאתה רוצה. זהו, זה הפקרות, פשוט הפקרות. מה טוב בזה? עשרים וארבע שעות בסך הכל שאתה נשמע ומציית לקדוש ברוך הוא ומודה יש בורא לעולם. מה קשה בזה? מה קשה? מתוך זה שמונה שעות אתה ישן. אז כמה נשאר לך? 16 שעות. מה קשה? עוד שעתיים אתה אוכל? 14 שעות. נו, מה קשה פה? אבל יש אנשים שיותר גרוע אפילו ממני, שהם כל הזמן... עזוב אותם, אתה נמצא בראש הפסגה. בן אדם שכל השבוע סגור, בן אדם שכל השבוע... למה אתה סגור במשך השבוע? לא אני... אתה, הם, עזוב אותם, אתה. אתה שאלת על עצמך, לא על אחרת. מה אני סגור? כי אני עובד כמו כולם, לומד, עובד. עובד, גם אני, אז מה יש? הנה, גם הוא עובד, תראה עד עכשיו, הוא עומד כל הזמן, עובד. מה יש? אז מה? אז דווקא בשבת הוא נח. סוף סוף אפשר לנוח, כמה אפשר לעבוד? יש עבודה במסגרת שמקבלים כסף, ויש עבודה במסגרת שמבזבזים כסף. בשבת אתה מבזבז כסף, נכון? כל מה שעבדת במשך השבוע אתה הולך לבזבז ביום שבת. זה גם עבודה. אתה הולך לאכול, לשתות, בפאב, לרקוד, דיסקוטק, שטויות, נו מה? זה שבת? אפילו לגויים יש ויקנד.
יום כיפור עוד כמה ימים, אתה יודע, חתימה. אתה רוצה שיחתמו עליך כמחלל שבת? לא יותר טוב שתהיה כחוזר בתשובה, תסגור את הפינה הזאת ותהיה כמו שצריך? בשבת רק תרוויח, לא תפסים. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. מה אתה אומר? לפי הדעת שאני, מן הסתם שאני יהודי והכל, ברור שאני מסכים עם הדברים שאתה אומר. נו, ומה לא טוב במה שאני אומר? אם התוך תוכיות של הבן אדם לא מדבר לכיוון. מה קשור? תוך תוכיות. תוך תוכיות אתה רוצה לשמור שבת. החיצוניות שלך לא נותן, יצר הרע שלך לא נותן לך. אין שום פסול וגנאי בשבת, אז למה לא לעשות? מילא זה היה דבר לא מוסרי, דבר לא טוב, מסובך, קשה, הוצאות מרובות, שגעון, לא יודע מה, איזה דברים היית אומר לי. הוצאות זה יכול לעשות לי, שאני לא יכול לעבוד בשבת. אדרבה, משבת לא מרוויחים, מפסידים. אתה אחר כך חושב שאם אתה לוקח, נגיד אפילו 200% רווח, אתה חושב שזה נשאר? זה הולך לתרופות. זה לא נשאר. לא מסתכרים משבת. השבת תובעת את עלבונה בסוף, תדע לך. אתה יודע שחילול שבת הוא יותר חמור מיום כיפור? אתה צם בכיפור? מה אתה אומר על אחד שאוכל בכיפור? מה הוא אומר? בתוך תוכיות שלי אני לא יכול לצום, אני רוצה לאכול. מה אתה אומר על אחד שאוכל חזיר בכיפור? הוא רשע. מה? הוא רשע. אתה יודע שהמצב שלך יותר גרוע? אתה יודע שמי שמחלל שבת העונש לו יותר חמור ממי שאוכל חזיר ביום כיפור? העונש על חילול שבת אחד זה סקלה, תאונת דרכים. אדם שאוכל ביום כיפור זה קרט. בין 50 ל-60 הוא ייפטר מן העולם. אלא אם כן יש לו חשבונות נוספים. אבל בסך הכללי, שבת היא החמורה בעבירות שיש בתורה. ושומר שבת, הזכות שלו, מי ששומר שבת כלקטה, שמוחלין לו על 70 שנה של עוונות. אתה מבין מה עומד על המשקל בכלל? אתה מדבר על תוך תוכיות? עצר רע ככה לוקח אותך בקלות? עם ישראל מסרו את נפשם בשביל השבת. מה אתה אומר? מוכן? אני מבין ומקבל את כל מה שאתה אומר. תודה מוטי, תודה. יחד עם זה, זה לא נותן לי להרגיש שלם עם זה. אני לא מרגיש שלם עם זה. עדיף שתהיה חסר עם זה ושלם באמת, מאשר תהיה שלם בשקר וחסר את השבת. והשלמות באה אחרי החלטה, תדע לך. כשמחליטים על דבר נכון, באה השלמות. אתה יודע, אדם כשיש לו חוב למס הכנסה, אז הוא כל הזמן הולך, וכואב לו שהוא הולך לשלם את הכסף. כואב לו, למה? היה מעדיף שישאר בכיס. אבל אחרי שהוא שילם, אתה יודע איך הוא מרגיש? כאילו ירד מעלה טונה. כי כל הזמן היה לו לא לשלם, אבל החייבים שלם, לא לשלם, אבל חייבים שלם, לא לשלם, אבל חייבים שלם. והוא החליט לשלם, שילם, פרק מעליו טונה. לשמור שבת, לא לשמור שבת, לשמור שבת, לא לשמור שבת. אחרי ששומרים את השבת, טונות יורדות מעל הכתפיים. זכויות אתה קונה ולא עבירות. אתה יודע מה זה כיבוד אב ואם? ברור. אריכות ימים. אתה לא רוצה שההורים שלך יאריכו ימים? ברור שרוצה. אני בטוח שזה עושה להם קיצור ימים. שהם יודעים שהבן שלהם מחלל שבת בפרסיה. אז איפה הכרת הטוב שלך למשפחה, לקדוש ברוך הוא? סתם בא לך מתוך תוכיות? לא חבל?
אפילו החברים שלך צוחקים. מסתכל, שני החבר'ה פה לידך. הם לא מבינים אותך אפילו. איזה מין טענה זאת? תוך תוכיות? אתה יודע, יכולים להכניס בן אדם בתוך תוכיותו של הגהנום בגלל שבת. בתוך תוך. ועושים לו תכתך ותוכתוך. חבל. אתה בחור מתוק וחמוד ומגיע לך לשמור שבת. לפני כל הדברים האלה שעשיתי, שהגעתי למסקנה שאני מחלל שבת והכל, אני עשיתי מה שנקרא שאלה עם הרב, ישבתי עם איזה רב, הוא אומר לי בן אדם שהוא באמת יהודי, שהוא אמיתי, הוא חי איך שטוב לו בעולם. זה רב? רב שאמר לי, צריך לחיות איך שמרגיש בן אדם יהודי שלם. זאת אומרת, הרב הזה, אם אדם מרגיש שהוא צריך לאכול ביום כיפור, אז הוא אוכל. אני לא עושה חשבונות של הרב, אני לא יכול להאמין. אבל אתה לקחת את התשובה שלו, כי החלטת להיות אמיתי. הרב ההוא שומר שבת? או שזה הרב הבולגרי מיפו? אם הוא קרא לעצמו רב, אז מן הסתם הוא כנראה שומר שבת. קרא לו רב. יש רב אומן, יש כל מיני רב. יש רב מעללים. הוא צודק, יש גם רב בריח. היה יותר טוב לשאול רבנית. מה, באמת הלבטים שלך כל כך קשים? אתה שונא את השבת? שונא אותה? אני לא שונא אותה, אבל אני עכשיו נהנה בה, זה מה שאני יודע. מה פירוש? בסדר, נהנה, אז מה אם נהנה? אז מה? אז מה? אז תמנע מעצמך קצת הנאה על דבר אמיתי, מה יש? מה יש? אבל מה יש בו לעשות, חוץ ממה שאני עושה עכשיו? אתה יכול לקרוא, אתה יכול לנוח, אתה יכול לטייל, אתה יכול לשבת במחיצת חברים טובים, הרבה דברים אתה יכול לעשות. חסר מה לעשות? אתה יכול להתארח בשבתות, אתה רוצה שנדאג לך לאירוח, נארח אותך, אין בעיה. יש הרבה מסגרות, הרבה אפשרויות. שבת אחת, שתיים, שלוש, תתארח, יחזור אליך טעם מחדש, ובעזרת השם תוכל לשמור לבד. הנה, יש פה חבר'ה שמוכנים להזמין אותך לשבת. שירי שבת, ארוחת שבת, תפילה בשבת עם ציבור, שמחה גדולה. האמת היא, אני השבת הזאת האחרונה שמרתי, בשביל לבדוק את עצמי אם אני יכול לחזור לזה בכלל. נו, ומה קרה? תעלפת? בכלל לא. אז מה, היה בסדר? עברת את זה? אולי תחליט היום בעזרת השם וניתן לך ברכה ככה. אפילו ציצית ניתן לך גם. אם אתה חוזר הביתה... בשביל ברכה הייתי עושה הכל, אבל את השבת אני מוכן לקבל באמת בשביל השם. אז תציצי תיקח בשביל ברכה. אני מוכן לברך על זה. בוא, בכל. הקדוש ברוך הוא עזר שסגרתי מעגל. היהודי הזה, אני לא אגיד את המשפחה שלו, אבל זו משפחה שעזרה לי בארצות הברית בהרצאות שלי, וחלק מהם עלו לארץ, נמצאים גם באלעד, וברוך השם בניב שלו שמעתי את הצליל הזה, ואכן ברוך השם נסגר מעגל. אשריך. ברך שחיינו ברוך שחיינו ברוך ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.
כן, מי שרוצה עוד ציצית כרגע זה ההזדמנות.